לילה נכבד, זכותכם לדרוש תמונת ניצחון במלחמה הזו. ואני רוצה להבהיר לעם ישראל את מה שאמרתי היום לראש הממשלה ואת מה שאני אומרת כבר זמן ארוך מאוד. אנחנו צריכים לקבוע מהי תמונת ניצחון. מיטוט של חמאס זה אחלה. חיסול של חמאס מצוין. זה לא בר הישג כתמונת ניצחון, אני אסביר לכם למה. יש 35-40 אלף מחבלי חמאס בעזה, שזה המקום שלהם הטבעי, זה המחילות הטבעיות שלהם, זאת המנהרות הטבעיות שלהם, הם בני בית במקום. במשך כ3 חודשים חיילינו בגבורה אדירה חיסלו כ7,000 מחבלי חמאס. בכל הכבוד, אין לי שום כוונה לתת לחיילים שלי להיכנס לכל עזה בלחימת גרילה בלתי מתפשרת של חודשים ארוכים. לא. אני אגיד לכם מה אני עושה. או מה נכון בעיניי לעשות. האויב שלי כזה אכזרי, שהשפה שהוא מבין זאת רק שפה של השפלה ואכזריות. אז איך אני יכולה להשפיל את חמאס? איך אני יכולה להשפיל אותו? אני יכולה ליישב ולכבוש את צפון הרצועה. אני שיתחתי את צפון הרצועה, חייליי, בגבורה. שיתחו את צפון הרצועה. אנחנו יכולים להתיישב שם חומה ומגדל. אנחנו לא ב-2023. אנחנו מקימים את המדינה מחדש במובן שאנחנו מחזירים לה את התפארת. אנחנו צריכים להתיישב ולכבוש את צפון הרצועה. המילה כיבוש היא לא מילה גסה. לכבוש, כבשנו. זה מה שחמאס מבין. זה מה שישפיל אותו. אני אכבוש את צפון הרצועה, אני איישב את צפון הרצועה, אני אביא גרעיני נחל את צפון הרצועה. ואנחנו ניישב את רצועת עזה. זה מה שחמאס יראה תמונת ניצחון בעיניים שלו.